שלום, אני בועז אקינו, אנחנו משדרים פה בבאו הקאווה טיווי, והיום אנחנו נלמד טכניקות רחוב, איך לקשור נעליים. היום בבאו הקאווה נלמד איך לקשור שתי שרוכים בנעל שחורה. יש לנו שרוך לבן ושרוך שחור. נתחיל עם השרוך הלבן, אנחנו נעשה היום את שיטת האיקסים. מתחילים למטה עם השרוך הלבן, למטה כלפי פנימה, ואז כל שרוך הולך בעצם מעליו, כמו שבדרך כלל שרוכים נעל, מלמטה ללמעלה, חזרה ללמטה. אבל כאמור, בגלל שאנחנו רוצים לשים שתי שרוכים, אנחנו נשתמש רק בשתי כניסות. שארית השרוך אנחנו נחביא מתחת לתוך הנעל ונעבור לשרוך השני. השרוך השחור אותו דבר, רק מאחור השלישי התחלנו, מלמעלה למטה, מלמעלה למטה. את האחור האחרון לא נמלא בשביל שיהיה ככה מקום קצת לסוואג, שהלשון תוכל קצת לצאת החוצה. בבקשה.